אחלה. קיצור, מה אני בא טוב, להגיד בדיחות, לך? בדיחות. תן לנו בבדיחות. בדיחות, בוא נייבש אותך אחי, אתה מוכן להיות מיובש? לא יודע מה, אני שזיף. איך קוראים, קרוב, איך קוראים לסבתא תימניה? שרה כערור. יותר טוב מהפן שלי פה, אחרי. נו. מקופלת. אחלה, אחלה. שריץ' ווייט גאי לך, שיהודי. הצחוק של זה, קווין הארט, הוא רואה את זה. נו, אוקיי. מישהי אמרה לי פעם שהיא אוהבת רק גלידת שוקולד, כי מישהו הפיל בהר חרמון כשהיא ביקרה גלידת לימון ולא היה טעים לה. מה? אתה תספר את זה שוב פעם? מישהי אמרה לי פעם שהיא אוהבת רק גלידת שוקולד, כי מישהו הפיל בהר חרמון גלידת לימון וזה לא היה טעים לה. אני חושב שפספסתי את המצחיק, מה מצחיק פה? שזה היה פיפי. אוו, באמת שהספסתי את המצחיק. אוקיי, אתה מוכן? אתה מוכן? אוו, כן. כל סרט נוסף של באטמן ירגיש כמו הליכה ממוצעת בכפר סבא. נכון, כי יש שם כוכב מרכזי ושמן, בן אפלק שמן. לא, בגלל שזה מלא קקי של הטלפים, אבל בסדר. אוו, אבל יותר כמו בן אפלק שמן. אתה יודע שיש שם עלי דחקות על זה שהוא שמן. מי? על בן אפלק, על זה שכאילו, the first fat Batman. כל הדברים, אחי. נו, כן, יאללה, תפגיזו. יאללה. צ'רלי שין הראה לי את האופנוע שהוא קיבל בעסקת חבילה. החבילה הקטנה שבאה עם האופנוע. החבילה הקטנה שבאה עם האופנוע נמצאת בתחתונים שלו. קל. קוקיין. כן, צ'רלי שין ידוע. אחי, בקשת רוצים לעשות את הגרסה הישראלית של Catch a Predator. אה, אוקיי. ואתה יודע מי ינחה את התוכנית הזאת? אסי עזר. בדיוק, לא אסי עזר. לא אסי עזר. לא אסי עזר. גיא זוארץ. לא יודע, רק לא אסי עזר. וגם לא גל אוחובסקי, מהם. וגם לא גל אוחובסקי. לא גל אוחובסקי. זה בטוח. כן, כן, טוב.